הדקות של ירושלים. אליהו. שוב כדור נהדר לברטימור. דקות של ירושלים. אליהו. שוב כדור נהדר לברטימור. בינתיים ליאור אליהו לבין משה כי רודריגז נרדם את סופר משה. בינתיים ליאור אליהו לבין משה כי רודריגז נרדם את סופר משה. אליהו. אליהו. וואו. הנטון לשלשה, חזק מדי, ריבון התקפה נוסף בידיים של דגלה. אליהו, הנטון נשאר פנוי, מקפיץ את וויטי, מצוין. הנטון לשלשה, חזק מדי, ריבון התקפה נוסף בידיים של דגלס. אליהו, הנטון נשאר פנוי, מקפיץ את וויטי, מצוין. נקודה לאשדוד, ג'ונסון. מקבל בחילוף את גינת, אבל שניים עליו. זה אומר שמישהו פנוי, קוראים לו ליאור אליהו, שם הדרך. נקודה לאשדוד, ג'ונסון. מקבל בחילוף את גינת, אבל שניים עליו, זה אומר שמישהו פנוי, קוראים לו ליאור אליהו, שם הדרך. עכשיו ליאור אליהו לוקח את הכדור הזה בקלות, וילך כמעט כל הדרך. הסעד, קצת נעצר, רופרץ אמור להשלים את המלאכה, המשלים! קוט, עכשיו ליאור אליהו לוקח את הכדור הזה בקלות וילך כמעט כל הדרך עד הסעד, קצת נעצר, רופרץ אמור להשלים את המלאכה, המשלים! להוציא את ירושלים מהקדור. קצב. רוברט, רוברט, רוברט. להוציא את ירושלים מהקצב. רוברט, רוברט, רוברט. החוצה, יותם. תקוע. נותן לאליהו הליבר שמשחרר את קינסי, יש לו זמן לכבד. החוצה, יותם. תקוע, נותן לאליהו הליבר שמשחרר את קינסי, יש לו זמן לכבד. אליהו, פייבור, קח את השלשה, ויקלה, פנימה לאליהו, פייבור, קח את השלשה, ויקלה, שני צידי המגרש, ג'ונסון אליהו.
אליהו. איזה יופי, ליאור אליהו. שני צידי המגרש. ג'ונסון אליהו. איזה יופי, ליאור אליהו. את זה אליהו, עוד שתיים, קבל את זה אליהו, עוד שתיים,